שבאתם כאן לקצה, חברה שלפני כמה ימים בכלל גילינו שהיא קיימת, ואז גם גילינו שאנחנו לא יודעים עליה שום דבר. חברה שפועלת מתוקף חוק שמקנה לה חיסיון גורף על כל הפעילויות שלה, על כל המינויים הפוליטיים שלה, על כל הג'ובים מהליכוד שמחולקים לבכירים שלה, ואז באופן לא מפתיע קורים אסונות. וכתם הנס השחור הזה, שברגעים אלה ממש מנסים כבר שבוע לפרוס אותו מהערבה, האשמה הולכת לכיוון מסוים. יש אצבע מאשימה, זה לא אסון טבע, זה לא אסון משמיים, זה אחראים, יש שמות, יש פנים, יש משכורות, יש פטור מגילוי על הפעילות העסקית שלהם, על האחריות הסביבתית שלהם. כל הניסיונות בעבר להסיר את החיסיון ולשנות את החוק נתקלו בהתנגדות. נחשו של מי? של אותם אלה שמקבלים את המינויים הפוליטיים בשביל לכהן בחברה שמזהמת את הסביבה ואת הערבה. אז באנו לכאן להגיד להם די לביזיון, להסיר את החיסיון, שזה לא מקרה שכאשר יש חשאיות